לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. לי קוראים עדי, והיום נתחיל במסיבת חושך וממתקים. אני אוהבת אתכם. שנייה. אימאלי. בסדר. יש לנו כאן הגרלה של שטרות מאממות ויפות והאמיתיות. כסף, רק כסף. רק כסף, ואנחנו רוצים כסף. כסף שלנו הוא הכי... תראו, כסף שלנו זה... טוב. מישהו אוהב כאן חד קרן, יש לנו הגרלה, זה דבר כזה. אתם רואים? את זה? חד קרן חמודי. טוב, אז בואו, חמודים. בואו. יצאנו מהאור. תעצרי את זה. טוב, עוצרים אתכם. טוב, ביי, עוד מעט נמשיך. שנייה.